אתה לוקח צבע, שופך את זה בפנים מרתיח מים, מכניס את זה פנימה, זה מגיע כאלה צרוכים ארוכים ארוכים, אתה גוזר את זה וקושר, אתה יכול לקשור יותר קרוב, זה עומד, יותר רחוק, זה שוכב. תלוי בהרבה מאוד דברים. הייתם שם איזה חודש, לא? לא קשור לרגל, לא נראה לי. אוקיי, מה אתם רוצים לדעת על המקרון? מה אתם רוצים לדעת על המקרון? איך הוא עובד? נכון, יש את הידית הזאת בבצע הזה, הידית שלך. כן, זה כמו בדיוק. אפשר לתפעל אותו כמה דריכות וזה? יש לו דרך עבודה שאינה הצגנו את יכולות תחומי הנשק ברטיב המחלקתי והפלוגתי והגדודי. כעת נדגים מכת אש של כלל הרטיב הגדודי. נפילת פצצת המרגימה הראשונה הינה האות להפעלת כלל הרטיב הגדודי. במשימת הצקה, כיבוש ועתי הכפר. במשימת הפלוגה אין הכוונה לכבוש את כל הכפר, אלא את הפעתים המשפיעים על התקרבות הגדוד לעבר היעדים ששולטים על מכשול רצועת ההגנה הראשונה. צקה בכיר יכבוש את הפעה הצפונית בשילוב מחלקת הטנקים על מנת למנוע ירי מוטט קצר וארוך טווח מתוך הכפר, לעבר הרקם המתברר, אשר יתקדם לכבוש את היעדים בקרב הגדודי. הרחוב שתכבוש פלוגת החי"ר הוא רחוב זייתון, שהוא הרחוב הצפוני ביותר של הכפר. השאיפה היא לכבוש את פעתי הכפר בעדיפות חי"ר ובשילוב טנקים וכוחות הנדסה על מנת למצות את היתרונות היחסיים של משתתפי הכפר במשלה. כיבוש פעתיו הדרומיים של הכפר. טכניקת הכיבוש של הרחוב תתבצע על ידי התקדמות של כיתות מבית לבית. בשלב ראשון התקדמה מחלקת הטנקים לשטחים שולטים על פעתי הכפר על מנת לאפשר התקדמות החי"ר לחפות ולטרור. את מחלקת הטנקים ניתן לזהות במגנן שממערב לכם. החי"ר יתקדם באופן רגיל בחיפוי מחלקת הטנקים והרקת הגדולים.
כעת מחלקת הטנקים יושבים על הפלל וברדן שזריקה לתוך הכפר. הכוח המשוריין יוביל דיניים לאור הערכת מצב או לאור זיהוי מכשולים לאחר שתעתי הקו נכבשו במרכז הרחוב זרועה עצם חשוד. מימי השריון קורא לבחור על מנת שיסלק אותו ובכך לאפשר את תרבות הטנקים באחיר ברחוב זה.
במצבת לבנון השנייה המבצע עוצרת בצוקה, למדנו כי אם אין לא יהיה תחליף בצורה משולבת. הטכנית הטכנית של הצוות, השלויון וההנדסה, בתוך המרחב האורבני. בטכניקה של פירוט מבנים והתאזנות הרטיה, תוך השלטת המבנים השוטרים ובהמשך החור. כוח התחיל בסולה התצפית, זה היה כוח גדול של אויב נסור באשר תמכים בבית מספר 7, ועלול למנוע התאזנות פעולת החיר ברחוב. המ"פ מחביא בטעם על ידי טלפון אחורי, לביצוע ירי על החוליה. כאן כי בצע ירי מפתח על מבנה. נדגיש שוב כי מדובר בתצוגה. בלחימה יופעלו בכפר מספר כוחות במקביל, וכן תופעל אש ידודו מתעתיו תוך כדי כיבושו. מחלקת הטנקים עושה לוחמי חיל בבטן הטנקים, נסיעת לוחמים אפשרית בכל סוגי טנקי המרכבה ומצריכה הכנות פשוטות. המשמעות העיקרית היא הוצאת גזים בבטן הטנק לטובת הכנסת החיל. מחלקת הטנקים כפות מחלקת החיל לתאום הבדים. באמצעות סגירת מעגלים מהירה, מתי כוח התצפית אויב נוסף אשר עלה באגף לכוח הטנקים. לאור לקחים שעלו בקרבות רבים במלחמת לבנון השנייה, שבהם נפגעו טנקים ולוחמים רבים, יכולת המענה לאיום מסוג זה צריכה להיות זמינה ומהירה בכל שלב ולחימה, גם אחרי שכביכול עמד הכוח במשימתו. כאשר האיום מוסר, החיל יכול להתקדם בחיפוי צמוד של הטנקים. היתרון בלחימה בכוח משולב הוא גם יכולת החילוץ והפינוי המשותפת שקיימת בין כל משתתפי הלחימה המשולבת. הרחוב הסמוך עלה על מטען שגרמנו לפריסת זחל מונע ממנו יכולת לנוע באופן עצמאי. היות והמרחב של הכפר עדיין נחשב מאוים, אנו רוצים לצמצם את הפגיעה בכוחותינו ולכן נשאף לא לרדת מהרקם בשלב זה. החילוץ של הטנק יעשה מתוך הרקם כשהטנק מחלץ הדיניים באמצעות התחברות של רוטר הדיניים אל שרשרות הגירה הנמצאות בחלקו הקדמי והאחורי של הטנק. ההתחברות מתאפשרת ללא יצירת לוחם, לא מהטנק ולא מהדינמי. כחלק מלחימת השריון בשטח בנוי יש לבצע מספר הכנות מקדימות, ביניהם
קיבול האנטנות, הכנסת זיווג חיצוני דליק ואבטוח המגעים. בנוסף, בעת לחימה בשטח בנוי, ינוע הטנקים כשמדף המפקד במצב חרץ. מטעמי בטיחות בתצוגה נעים הטנקים במדף פתוח. בזמן כיבוש הפירה הצפונית נפגעו מספר לוחמים מפלוגת החי"ר במהלך ההשתלטות על הרחוב. הפינוי הנעפל התבצע על ידי חוליית הפינוי הפלוגתית לטנק 1א אשר מפנה לנעפל, משם מפנה סבל החי"ר לתעבר אשר נפרס על פי שיר ומיקום שנקראו לו פינה לטרם. הטנק הגיע בצמוד לבית 94 ופותח את דלת המסדרון האחורי על מנת להעמיס את כוחות הפצוע ולפנותו לנעפל. במקביל, כיתת הפינוי תפנה פצוע מבית 15 לנעפל אשר מסומן במקום השם כחול כפי שמסמן פינוי. לאחר שפיקו על ידי החוקר יפונו הפצועים בפעדה. סבל החי"ר הוא רכב קל בעל עבירות גבוהה וחתימה נמוכה. משימותיה של מחלקת הפנתר בלחימה הן קידום אספקה וציוד לחימה במרחב הגדודי, פינוי פצועים לאחור ורטו. מחלקת הפנתר בנויה מארבעה טרולרים הפועלים בצמדים ממחלקת רטק אוויר. על צמד כלי יש חובש קרבי ונהג, ובצמד השני על כל כלי יש מפקד וסמל. הרנג'ר יכול לשאת עד 700 קילוגרם ויכול לפנות עד שני פצועים בכלי. אחד ביצע תרבולת טילים לאחר שבוצע נגדו ירי נוקט מן האגף. לטנק אמל"ח רב המאפשר לו תרבולות זו כוללת ירי פגז לעבר האיום, ירי מדוחת עשן, יוצר פי עשן ובכך הסתר לטנק. נסעה אחורה לתוך המסוך שיוצר הטנק. בנוסף קיימת על חלק מטנקי המרכבה מערכת אקטיבית הפועלת באופן אוטומטי נגד טילים. הצקק עמד במשימתו לכיבוש פאתי הכפר ואפשר את המשך התקדמות הצקק לכיבוש קו כרמל. לחימה בצוותי קרב, כפי שראיתם כאן, מהווה מכפיל כוח משמעותי בלחימה, מצמצמת את החסרונות המובנים בכל חיל ומאגברת את יכולות הלחימה. תודה לצוות הבצורה, תודה לכם.